טוב, אז הגענו לתקופה הזאת בהיסטוריה האנושית, שכל התקשורת כמעט מול הלקוחות שלנו, מול המשקיעים, מול העובדים, מול הקולגות, עובר דרך עדשת המצלמה. זה אומר שעיקר המסר שאנחנו בעיקר מצליחים להעביר לציבור הצופים שלנו, הוא יותר האיך ופחות המה. ועל זה אני בעיקר אשמח לעבוד איתכם. תתקשרו אליי, אנחנו במכון רפופורט לתקשורת אפקטיבית כבר כמעט 20 שנה, מכינים את בכירי המשק הישראלי להופעה מול המצלמות. נשמח מאוד לאמן גם אתכם.